שלום לכולם, אנחנו מיד נתחיל. טוב, אנחנו נתחיל כדי להיות נאמנים למי שעלה בזמן. אז שלום לכולם, שמי מאיה ביטן, אני מנהלת מנהלת הצמיחה באשכול מישור החוף. אנחנו בוובינר שנקרא מרעיון לצמיחה לחברות מדטק. ובאמת ככה אנחנו בתקופה שבה יש לנו אתגרים מעבר לרגיל. אנחנו יודעים שתחום המדטק ומכשור רפואי מתמודד עם רגולציה מורכבת, עם זמני פיתוח ארוכים בסביבה טכנולוגית שכל הזמן מואצת, משתנה ומתקדמת. ובטח ובטח אתגרי המימון, גם בתקופה שמשקיעים מסיטים מימונים לתחומים של AI, לבאזוורד אחרים, ומשקיעים שנמנעים מהארץ, ואנחנו רוצים לתת מקום לאקוסיסטם כולו, להסרת חסמים ולקיצור זמנים, ולכן אספנו פה רצף של הרצאות של מיטב אנשי המקצוע. מה שמתוכנן היום, אנחנו רגע, אושרת תכף תעלה ותציג לכם את האשכול ומה אנחנו עושים פה. אנחנו ניקח מכם ממש דקות בודדות על הנושא הזה, ואז אריק ידבר ממבט היזם ונותן השירותים, דוקטור נעידה תדבר על אסטרטגיה קלינית, וענבל מיכאילוביץ' מרשות החדשנות תציג לנו מגמות וכלי מימון ממשלתיים, ואנחנו נשאיר זמן לשאלות בסוף, אז בבקשה שאלות תרשמו בצ'אט ואנחנו נתייחס אליהם. אושרת? שלום ובוקר טוב לכולם. אז אני אעשה ממש הקדמה קצרצרה שתבינו בכלל באיזה קונסטלציה אתם נמצאים. אז אשכול רשויות מישור החוף, איגוד ערים אזורי, שמאגד פעילות משותפת של 16 רשויות, ומעצם זה שאנחנו פועלים במבט אזורי, אנחנו מבינים שאנחנו יכולים לתכלל גם את ההסתכלות של התפתחות וכלכלה וצמיחה ברמה אזורית כלכלית. 16 רשויות, מעתלית שבצפון ועד ג'ת שבדרום. מה אפשר להתקדם? אני אגיד שהאשכול הוא גוף שרשויות מצטרפות אליו באופן וולונטרי, הוא לא משהו שנכפה על ידי משרד הפנים או משהו כזה, ובגלל שאנחנו מביאים להם באמת ערך מוסף, האשכול פועל במגוון רחב של תחומים. אחד מהתחומים המרכזיים שאנחנו מובילים בנושא פיתוח כלכלי אזורי
שגם משפיע על הלאומי. זה סיפור של מנהלת הצמיחה שבעצם מאיה מובילה אותו אצלנו. וזהו, ומפה ככה, למה, זה הלמה, בעצם אנחנו בעצם פועלים, האשכול, במטרה לייצר ערך מוסף לרשויות, להביא להם את הערכים הכלכליים המוספים ולעזור להם להתרומם ברמה הכלכלית. סיפור הלמה כאן ומה אנחנו בדיוק עושים, מאיה תרחיב. אז בבקשה מאיה. ותודה לכל מי שהצטרף אלינו והגיע, אנחנו מאוד שמחים שאתם פה. אוקיי, אז מנהלת הצמיחה בעצם קמה כדי לייצר פה איזשהו חיבור בין מטרה אזורית שמתמקדת במדטק, ותכף נדבר על למה דווקא המדטק מתפתח פה, לבין מנוע צמיחה לאומי. כשהמטרה שלנו היא מצד אחד לשפר את התל"ג, ומצד שני לייצר פה פריון וכוח אדם וחברות שעוסקות במדיקל ומתקדמות באזור שלנו. ואני אגיד על זה, רגע, שקודם כל, האקוסיסטם של המדיקל כבר נמצא פה, יש פה מעל 130 חברות רק באשכול שלנו, אם אנחנו נסתכל על השכנות שלנו של חיפה ויוקנעם, אז אנחנו מדברים על אקוסיסטם הרבה יותר רחב, שמקבל שירותים מכאן, חברות נותנות תומכות צמיחה של שירותים מקצועיים, ואנחנו מדברים על מעבדות, על חללי עבודה, על אקסלרטורים, על יועצים, יועצי רגולציה, שיווק, כל דבר שמביא את המוצר מהרעיון לשוק. יש פה תאגידים בינלאומיים, יש פה מרכזים רפואיים גדולים שנותנים שירותים לאזור הזה, ואנחנו באמת רואים את עצמנו כאיזשהו גורם מתכלל של הדבר הזה. עוד על למה בריאות? כי יש הרבה מאוד מגמות שמראות גם את נושא ההשקעות בארץ ובעולם, גם כמות המועסקים, יש 65,000 מועסקים בארץ בתעשיית הבריאות, יש פה לא מעט תאגידים גלובליים ומרכזי חדשנות שעוסקים בבריאות, והרבה מאוד כספים שעוברים ונמצאים פה כדי לייצר את כל המענים ואת כל הקדמה בתחום. אז החזון שלנו להיות אשכול רשויות החוף בעצם רוצה להוביל את הצמיחה הכלכלית, להתמחות בתחום המדיקל, בדגש על מכשור רפואי, והדרך לעשות את זה היא בעצם להיות איזשהו גורם מתכלל, שמחבר את התעשייה עם האקדמיה, עם בתי החולים, להנגיש את השירותים ומשרדי הממשלה, ואנחנו עושים את זה דרך תוכניות האצה, שיתופי פעולה, זיהוי הזדמנויות וחיבורים. אנחנו רוצים להביא הזדמנויות מימון, ואנחנו נדבר על הדברים האלה גם היום בתוך הוובינר, ולהנגיש את המידע, בין אם זה בוובינרים מקצועיים, שולחנות עגולים וחיבור למומחי תוכן. המטרה היא לתת לכם גם את הידע המקצועי והחיבורים שאתם צריכים כדי לצמוח, לקדם את ההון האנושי, לחשוף הזדמנויות ולהנגיש כלי מימון ואת האקוסיסטם כולו. פה אפשר ליצור איתי קשר באופן ישיר או להצטרף לקבוצת הוואטסאפ. אני ככה רצתי מאוד מהר על המצגת ואני רוצה להעביר את השרביט לאריק כהן מחברת תרי"ג, שיהיה הראשון לדבר איתכם היום. אריק, תגיד לי אם אתה רוצה את המצגת שלך או שלנו. תוריד את עצמך ממיוט והבמה שלך, רגע. אוקיי, 100%. אז שלום לכולם, תודה מאיה, שומעים אותי? כן, שומעים מצוין, רק תשתף את המצגת. 100%, כן, אני כבר אשתף את המצגת, ככה. כן, כן, נשארתי. שלך. אצלי יש איזושהי בעיה, אולי את תפתחי את זה מאצלך? אז רגע אחד. אמרתי מראש, שנייה אחת.
אוקיי, אז, אה, אז בעצם המצגת שאני רוצה להעביר היא איזושהי מצגת על מה שאני באופן אישי יצא לי לצבור מהניסיון שלי. נעבור לשקף הבא. מה את יכולה להעביר? אוקיי, אז שמי אריק אהרון כהן, אני הקמתי בשנת 2013 חברת הזנק שנקראת תרי"ג מדיקל, ובשנת 2016 הקמתי חברת שירותים שנקראת תרי"ג עיקור ומעבדות. תרי"ג מדיקל החלה כחברת סטארט-אפ לכל דבר ועניין, עם מענק של הרשות לפיתוח חדשנות, מתוך איזשהו חזון לפתח אביזר רפואי שיהווה תחליף לניתוחי המעקפים. היום, יותר מ10 שנים אחרי, אנחנו מייצרים את המוצר באור עקיבא, והוא נמכר בלמעלה מ-35 מדינות. החברה הנוספת היא התחילה כחברה שמספקת שירותי עיקור, סטריליזציה, והתרחבה לעוד מגוון שירותים ומעבדות. היום אנחנו משרתים למעלה מ-300 לקוחות, שרובן חברות הזנק רפואיות. למעשה השילוב הזה אפשר לי לחוות ולראות דברים בשתי פרספקטיבות. פעם אחת מתוך זה שעובר את התהליך עם המוצר שלו, ופעם אחת בתור אחד שפוגש הרבה מאוד לקוחות שנמצאים בשלב מוקדם או יותר מתקדם של חברת סטארט-אפ, לראות את הקשיים שלהם, לספק להם שירותים ובאופן טבעי להיחשף לחלק מהבעיות שלהם, חלק מההתלבטויות שלהם. והמטרה של המצגת הזו היא באמת לנסות להעביר כמה שיותר מזה אליכם באופן טבעי. מסקנות, החלטות, התרשמות זה משהו סובייקטיבי. גם כל חברה מאוד מאוד שונה מחברה אחרת. אני לא יודע מה התמהיל של החברות שנמצא פה בקהל. אז אני מקווה מאוד שהתובנות שלי מתוך הדרך הזו של למעלה מ10 שנים בתחום של medical device תוכל לתרום לכמה שיותר מכם איזושהי תובנה חדשה או איזשהו כיוון מחשבה חדש. אפשר לעבור לשקף הבא. למעשה אני אתחיל מעניין הקהילה, שזה מאוד מתחבר למה שאושרת ולמה שמאיה אמרה. המשפט הזה שיחד ננצח, לגמרי יותר קל לנצח ביחד. אני חושב שאחת התובנות שלי היא באמת שבשנים האחרונות פתחה פה קהילה נפלאה. מי ביניכם מכיר את זה ומי לא, יש שם הרבה מאוד קבוצות וואטסאפ של מי שמתעסק בכוח אדם למדיקל דיווייס, מי שמתעסק ברכש למדיקל דיווייס, הרבה קבוצות בפייסבוק, ולמעשה גם הוובינר הזה שהוא בעצם בדיוק דוגמה לזה, של קהילה שמנסה להתאחד כדי לשתף ידע, לחזק קשרים, מכיוון שזה מפתח ענק וזה מנוף גדול חזק מאוד להצלחה, השיתוף בידע. וזה משהו שאני מגלה גם ביום יום כמשתמש ברשתות האלה, עד כמה זה יעיל. מזה שאפילו אתמול איזה מכונה הושבתה אצלנו בגלל רגש אופטי, שהיבואן של המכונה אמר שייקח לו חודש להביא אותה, ואז הודעת וואטסאפ קטנה שכתבתי בקבוצה של medical device, וחברה שעושה תכן אלקטרוני מיד אמרה לי בוא תיקח את החיישן הזה, והיום המכונה כבר עובדת. וזה ממשיך לזה שמפרסמים של משרות ועובדים. למעשה הקהילה היא משהו שאני שמח שהוא מתפתח, ואני חושב שזה באמת מנוע צמיחה. משהו דומה שגם קורה בשנים האחרונות זה ה-AI על פניו השונות. כחברות מדיקל שעושות הרבה מאוד, אם זה סקר ספרות, אם זה clinical evaluation, אם דברים, כל מיני מסמכים שאנחנו צריכים להגיש, או לימוד רקע על הבעיות שאנחנו רוצים לפתור, על הרגולציה. ה-AI הופך להיות כלי יותר ויותר זמין, יותר ויותר מדויק. כמובן שצריך להשתמש בו ולבדוק אותו כל הזמן, אבל הוא מאפשר המון גישה להמון אינפורמציה, אם זה על המתחרים שלנו, אם זה על adverse event שלהם או על הגשות שלהם. הרבה מאוד דברים שפעם, הרבה מאוד ידע ומידע שהיה קשה להשיג, היום הופך להיות
מאוד מאוד זמין, וזה גם כלי שבתחום שלנו הופך להיות יותר ויותר שימושי. עוד משהו שקורה בעניין הקהילה, אז זה התעשייה המקומית, אני חושב שהיא מתפתחת בקצב מהיר וטוב בארץ, התעשייה המקומית שנועדה לשרת את מי שעושה פיתוח וייצור של medical device. אני חושב שאם נשווה את זה למה שהיה בישראל לפני 15 או אפילו 10 שנים, היום יש הרבה יותר קבלני משנה, הרבה יותר חלופות למה שפעם היה קבלן משנה בודד. זה איזושהי סינרגיה, ואני פה אני אגיד בתור מישהו שנותן שירותים, שלפעמים עדיין השוק המקומי קצת חשדן כלפי התעשייה המקומית, אבל לתעשייה המקומית יש יתרון מאוד מאוד גדול, אם זה בזמני תגובה מהירים, ואם זה בניטרול של פקטור מאוד מאוד משמעותי, שזה עבודה מול קבלן בחול, זה גם השינוע שהופך להיות מאוד מאוד יקר ומאוד מאוד לא יציב, אם זה בגלל מלחמות וכל מיני דברים גלובליים שקורים. אני חושב שהישענות והסינרגיה הזו בינינו, ביניכם, המפתחים והיצרנים בארץ לבין התעשייה, בעצם מניע גלגל כזה שממנף את הדברים ובאמת יוצר פה תעשייה הרבה יותר יציבה והרבה יותר נוחה. אני חושב שבאופן כללי גם המקצועיות שלנו משתפרת כתוצאה מזה שיותר לקוחות פונים אלינו. נמשיך הלאה. אז טוב, כמה מהתובנות שלי, באופן טבעי לפני שאנחנו מקימים חברה, אנחנו עושים איזשהו סקר שוק, לומדים בעיה בעצמנו, או שמישהו מציג לנו את הבעיה ומבקש מאיתנו למצוא לה פתרון. התובנות שלי מכל הניסיון שיצא לי לצבור גם בעשור האחרון וגם לפני, זה בעצם שסקר השוק חייב להיות בעצמנו, בתור היזמים, בתור המובילים, הוא חייב להיות דרך הרגליים, ואנחנו חייבים לעשות אותו ממש ממש טוב. הכוונה שלי היא שהמקור ללמוד את הבעיה, כדאי שהוא יהיה יותר ממקור אחד. אם זה רופא, אז אני מאוד מאוד ממליץ לגשת ולהיפגש עם כמה רופאים שמתמודדים עם הבעיה הזו, על מנת לראות כמה פרספקטיבות שונות, לשמוע כמה דעות שונות. חשוב מאוד שהיזם לדעתי יהיה בחדר ניתוח, יהיה בסביבה שבה משהו מפתח עתיד לפעול, בכדי שהוא יכיר היטב את כל המטריה שהמוצר שלו אמור לשרת. הרבה פעמים אנחנו מתמקדים בהנדסה, מתמקדים במוצר עצמו, אבל בעצם המוצר הוא חלק מתוך מערכת מאוד מאוד גדולה, וצריך להצליח או למלא את הדרישות של כל המערכת ולא רק של המשתמש הסופי. ההבנה וההיכרות עם הבעיה, מעצם זה שרואים את הטיפול, רואים את ההתמודדות עם הבעיה בעיניים שלכם, לדעתי זה הכרחי, ובאמת כמו הקלישאה של להבין את הבעיה זה כבר חצי פתרון. אני חושב שבמקרה שלנו, כשאנחנו מדברים על פיתוח וייצור, זה חד משמעית חצי מהפתרון. רגע, עדיין לא מאיה. לרוב אנחנו מנסים לספק איזשהו פתרון לבעיה שכבר מוכרת וקיימת. משהו שהשוק מתמודד איתו, איזשהו חוסר בפתרון שקיים, ואנחנו מנסים להמציא פתרון חדש לגמרי שלא קיים בשוק, או שאיזשהו פתרון שכבר קיים בשוק, דומה למוצרים אחרים, אבל אנחנו חושבים שהמוצר שלנו יביא איזשהו added value, שהוא יהיה יותר טוב, שהוא כן יעשה איזשהו שינוי. חשוב מאוד ללמוד מה מאפיין את מי שפעיל עדיין בתחום הזה. זאת אומרת, אם אנחנו מפתחים מוצר בתחום, או מפתחים מוצר שנועד לפתור בעיה קיימת, אז ללמוד את הפתרונות האחרים שקיימים בשוק, ללמוד אותם לעומק. אני אתן עכשיו דוגמה מעצמי. כשאנחנו התחלנו לפתח מכשיר שיטפל באוטם כלי דם, עשינו סקר מאוד מאוד משמעותי על כל המכשירים האחרים שמטפלים פחות או יותר בתחום הזה, הבנו מה היתרון ומה החיסרון של כל אחד מהמתחרים, ועשינו איזשהו ניתוח מאוד מאוד עמוק של בעצם מה המכשיר שלנו צריך לתת שאין לאחרים.
באותם, בדיוק כמו שיש מכשירים פעילים ואנשים אחרים שמנסים, או חברות אחרות שמנסות להתמודד עם פתרון לבעיה, כמעט תמיד יש גם איזה בית קברות של חברות או יזמים שניסו ולא הצליחו, וגם מזה אפשר ללמוד המון. ללכת וללמוד למה הם נכשלו, למה היה מוצר שהגיע אפילו למחירות והוא פתאום נעלם מהשוק, איזה בעיות היו לו. אלה בדיוק הדברים שקל מאוד למצוא בעזרת ה-AI. ואם הזכרנו קברים, אז כל הזמן לעשות לא פוסט מורטום, אלא פרה מורטום. כל הזמן לחשוב עלינו בעצם, מה יכול להרוג אותנו כחברה? מה יכול לקרות לנו היום שיגרום לנו לאיזושהי פגיעה משמעותית, לאיזשהו עיבוד של היתרון שלנו? כל הזמן לחשוב את זה, זה חלק מהערכת סיכונים, שזו המתודולוגיה העיקרית בעבודה שלנו. עוד שאלה מאוד מאוד משמעותית שאני גיליתי, זה אם אנחנו פורצים עם המוצר שלנו דרך חדשה לגמרי, או שכמו שאמרתי, זה מוצר שהוא קיים, אבל הוא יהיה יותר טוב, כלומר הוא מקסימום משנה כיוון. אני אומר את זה מכיוון שהמוצר שאנחנו פיתחנו הוא מוצר שבאופן די חדשני, הוא נכנס לכלי אדם בלי גיידווייר, למי שמכיר. בתחום של כלי דם תמיד עובדים על גיידווייר, איזשהו תיל מוליך, ואנחנו לא הבנו שהחדירה של המוצר לשוק תהיה מאוד מאוד איטית, מכיוון שמה שאנחנו מבקשים מהרופאים לעשות זה משהו שנוגד את כל מה שהם רגילים לעשות, את כל מה שהם למדו לעשות. גרף לימוד מאוד מאוד ארוך שדורש המון ביטחון עצמי של הרופא, למרות שהמכשיר מוכח וזה ה-intended use שלו. כשאנחנו יוצרים משהו חדש, כשאנחנו משנים סדר בחדר ניתוח, שאנחנו משנים דרך מחשבה, צריך להיות מודעים לזה ולהבין שזה יאריך מאוד שלבים שונים, לפעמים בפיתוח ובטח ובטח בשיווק ובחדירה לשוק. אפשר להמשיך הלאה. לגבי המה והאיך, אז כחברה שקיימת 10 שנים, למעלה מ10 שנים, ואנחנו נמצאים כרגע בשנה החמישית למחירות של המוצר, אני חושב שאחד הדברים שמאוד מאוד חשוב לחברה היא בעצם לכתוב את המהות, מה אנחנו הולכים לעשות. זה כתיבת החזון, כתיבת החלום שלנו. חזון בדרך כלל זה דבר שלא משתנה, הרבה דברים משתנים בחברה, יותר נכון, מעט מאוד הדברים שנותרים זהים כעבור 10 שנים, אבל חזון לרוב הוא לא משתנה, הוא לא אמור להשתנות, וזה מאוד מאוד עוזר להישאר מפוקסים לכל אורך הדרך, לא להתבלבל. ואחרי שהגדרנו את המהות, זה להגדיר את האיכות, שזו מילה מאוד מאוד גדולה, איך אנחנו הולכים להגשים את החלום הזה. איכות, שזה משהו שמוזכר כל הזמן בתחום הזה של medical device, של כל תחום המדטק. בעצם אם נשים נקודתיים ומשפט אחרי המילה הזו, אז איכות היא התאמת המוצר לדרישות וציפיות המשתמש. דיברתי קודם על החשיבות הרבה מאוד בלהבין את הדרישות של המשתמש, כי קל מאוד, בטח לחברת הזנק שבדרך כלל עובדת מהר, אם אנחנו מפספסים אפילו במעלה אחת את המטרה, אנחנו מאוד מהר נחטיא אותה כי אנחנו מתקדמים מהר. חשוב מאוד כל הזמן להבין היטב היטב את דרישות המשתמש ומה הציפיות שלו. אני חוזר לזה מה שאמרתי קודם, שאני חושב שצריך לעמוד גם בקשר ישיר עם המשתמש. זאת אומרת, אם אנחנו מפתחים איזשהו מוצר רפואי, אז לא להגיע לחדר ניתוח או לפגוש את הבעיה רק בניסויים פרה-קליניים או קליניים. אפשר גם עם אב טיפוס לעלות על מטוס או לפגוש רופא בארץ ולקבל ממנו פידבק, הרבה מודל מעבדה, ולהיפגש עם הרבה מאוד מהמשתמשים. ופה גם משהו שמאפיין הרבה מאוד מהחברות שאני רואה אצלנו, שתמיד באים ואומרים, אנחנו עובדים עם הרופא מספר 1 בעולם בתחום הזה והזה. אני גיליתי שזה לא תמיד טוב, מכיוון שבסוף המכשיר שלנו, הפתרון שלנו אמור לשרת קהל עם מכנה משותף רחב, לרוב אלה לא השפיץ שבשפיץ, ולכן גם הקהל הזה עם המכנה המשותף היותר
רחב, לא בדיוק מובילי הדעה, גם הם צריכים להכיר את המוצר, ואני חושב שחשוב מאוד לתת להם מקום להעיר הערות ולכוון אותנו בפיתוח לכל אורך הדרך, כי הרבה מאוד להם יש דרך חשיבה קצת שונה מרופא שהוא לרוב כבר סניוריטי, הוא מבוגר, הוא מלא ביטחון עצמי, המעמד שלו מאוד מאוד מקובע, והוא עושה דברים באופן שונה מהרופאים הצעירים יותר, שהם בעצם הקהל שלנו ממחר. אפשר להמשיך. כמה תובנות לגבי ניהול, עד כמה שאפשר לסכם את זה בכמה שקפים קצרים. אני שוב פעם, אני לא יודע מה התמהיל של הקהל, כמה מכם מנהלים חברות, כמה מכם עתידים להקים חברות, אבל הרבה אמרו, ואני גיליתי שזה נכון, שבסוף ניהול זה תפקיד קשה, הוא בדרך כלל תפקיד שבודדים בו, וחשוב מאוד לדעתי זה להקים איזושהי להקה שתלווה אותנו לאורך הדרך. הלהקה היא לא הבורד, הלהקה היא יכולה להיות אולי סמנכ"ל או שניים בחברה, אבל להקה בעיניי זה איזשהו שניים שלושה אנשים שהם מהתחום, שהם אולי מבוגרים מאיתנו, מנוסים מאיתנו, שהם מכירים את הסיפור שלנו ויכולים תמיד להיות המשענת שלנו לעצה טובה. פה זה יכול מאוד להתחבר גם ממה שאמרתי קודם על הקהילה, כי בקהילה תמיד אפשר למצוא כאלו והנכונות לעזור היא תמיד גדולה. רק דקה אחרונה, אתה חורג. אוקיי, אוקיי. ברמת הניהול אני מציע בשלבים הראשונים בטח לעבוד מהיר ומלוכלך. זאת אומרת, עד מתי אנחנו חושבים שנהיה חברת הזנק? השלב הזה הוא שלב מאוד ארוך, עד שהחברה הופכת להיות מסחרית או עושה M&A. בשנים הראשונות בעיקר מה שחברות סטארט-אפ עושות זה להוכיח היתכנות ולהוכיח יציבות, ואני לא חושב שנכון לחשוב בפרספקטיבה של חברה שרוצה לעשות את כל התהליכים כדי להכין את עצמה להיות כבר חברה ייצורית. להתמקד בתהליכים שצריך לעשות. מי מגדל את החברה במשך שלבי החיים שלה? להתכונן לשינויים בכוח אדם בחברה, להבין שזה טבעי שכוח אדם מתחלף ככל שהחברה גדלה ומאמצת לעצמה דפוסי פעולה שונים, פילוסופיות שונות שמתאימות להתפתחות שלה. הסכמים משפטיים תמיד יצאו מהמגירה, ולדעתי מאוד חשוב לא להיסחף עם ההתלהבות של ההתחלה ולא להקדיש לזה את מלוא תשומת הלב. הסכמים משפטיים עם השותפים, עם המפיצים, עם הקבלני משנה, חייבים להיות כתובים טוב טוב, כי ביום שהחברה תצליח, ביום שהחברה תתחיל להתפתח וכסף גדול יתחיל לזוז, ההסכמים האלה מתגלים כחומת מגן מאוד מאוד נחוצה לחברה. מימון אני לא ארחיב, זה באמת תחום ענק והזמן נגמר. נעבור לשקף האחרון לדעתי. המלצה שלי לחשוב טוב טוב מה הליבה של החברה, במה נשקיע ונהיה מומחים ומה נשאיר לאחרים. הכוונה היא, אני לא חושב שנכון לחברות להשקיע בכל מיני תהליכים שמישהו אחר יעשה להם. אני חושב שצריך מאוד מהר למפות מה המומחיות של החברה, מה הידע שהיא תפתח ותשקיע בזה את הזמן ואת הכסף, ודברים שמישהו אחר יכול לעשות עבורה היא תוציא החוצה. איכות ורגולציה מהיום הראשון, אז כמו שכולנו מכירים, הרגולציה הופכת להיות יותר ויותר תובענית. כל המעבר מה-MDD ל-MDR ממחיש את זה. גם בארצות הברית הרגולציה לא פשוטה, וחשוב מאוד מהיום הראשון לקחת אנשי מקצוע מאוד מאוד טובים שיעזרו לנו להבין בעצם את המוצר שלנו, את הרגולציה שלו, בכדי שנדע לפתח אותו נכון, נדע לעשות את הניסויים הקליניים נכון, בכדי שהם יענו לדרישות האלה. אחרת נמצא שאנחנו מבזבזים המון המון זמן. עבודה עם רופאים ומשתמשים בעלי מכנה משותף רחב, הזכרתי את זה עד כמה זה חשוב, הקרבה שלכם לשוק וההיכרות עם המשתמש הסופי. גם נגמר הזמן. בשקף האחרון הבא יש את האימייל שלי, אם מישהו ירצה לשאול שאלות או לקבל את המצגת הזאת, אז בשמחה. תודה רבה, ואני מקווה שתרמתי משהו למישהו מכם. תודה אריק. אז תודה אריק, ונעידה יכולה לשתף. אני אגיד שדוקטור נעידה גורשון
תציג את עצמה מיד, היא מגיעה עם הרבה מאוד שנות ניסיון של מחקר קליני וכתיבה רפואית מחברת המדע, וזה המשך ישיר למה שאריק דיבר עליו, על הנושא של תכנון אסטרטגיה ורגולציה מראש. מצוין. אז שלום לכולם, רק תגידו שרואים את המסך שלי? רואים. יופי, מהמם. אז אנחנו באמת כהמשך ישיר למה שאהרון אמר, ובאמת הזדהיתי עם כמה וכמה תובנות, אנחנו נמשיך לנושא שאני אציג, והוא בעצם שאלת השאלות $1,000,000, איך אנחנו בונים אסטרטגיה קלינית נכונה מההתחלה, ותכף נבין מה זה התחלה ואיך בעצם עושים את זה. המצגת באנגלית, אבל כמובן שאנחנו פה בעברית. אני אציג את עצמי ממש קלינית בחברת המדע, שזה חברת ייעוץ לקליניקה, רגולציה ואיכות. אני אישית כמעט 30 שנה בתחום של קליניקה, של מחקרים קליניים, כולל CROs, פארמה, דיווייסים, כמעט בכל תחום קליני יצא לי לעבוד, וכמובן, כמו שאנחנו פה היום, הפוקוס שלנו זה איך לפתח ואיך להביא בסופו של דבר תוצאות קליניות הכי טובות על השולחן של FDA ומשרדי הבריאות ו-Notified Bodies, וכמובן, כל זה מבוסס גם על הניסיון שלי של הרבה שנים וגם על כל הדרישות המאוד מאוד מחמירות של MDR, ובאמת אנחנו פשוט ניכנס עכשיו לנושא, ונתחיל מזה שבאמת למה צריך לחשוב על זה מההתחלה, כי בדרך כלל יש לנו לכולנו עוד פעם, ללא קשר אם אתם בתחילת הדרך, באמצע, או מה המוצר, אנחנו באמת ככה רואים בדרך כלל תמונה כללית, ואומרים, טוב, אני אעשה את הניסוי הראשון שלי ונראה מה הלאה, שזה בסדר גמור, אבל ככל שהזמן עובר גם במסגרת החברה הספציפית, וגם במסגרת הראייה שלנו, איך עובדת הרגולציה, ואיך עובדת הקליניקה, ואיך עובד המרקט, השוק, אנחנו באמת כל הזמן מוצאים את עצמנו שחייבים, זה כבר לא בגדר ההמלצה, זה בגדר של חובה לחשוב ולפתח אסטרטגיה קלינית הכי מוקדם שאנחנו יכולים, כי זה יחסוך לנו זמן, זה יחסוך כסף, וזה יחסוך גם באמת, לפעמים זה הבדל של כן ולא, נקבל או לא נקבל אישור, ותכף ניכנס לעומק. ממש נעבור כזה שתצאו עם מסרים הביתה. אז כמו שאומרים, באמת אנחנו צריכים לחשוב על עולם הקליניקה שלנו, עם מה שנקרא להתחיל מהסוף, לא מההתחלה מה אני מפתח ואיך ייראה הניסוי הראשון שלי, אלא מה אני רוצה לראות ומה אני רוצה להשיג בסוף. מה זה הסוף? שאלות הכי קריטיות לכל חברה ולכל device, ללא קשר אם זה באמת משהו הבחנתי, אם זה software, אם זה IVDR, לא משנה, תכף גם לזה ניכנס לעומק, אבל שאלת השאלות, אני חייב לראות את העתיד שלי, מה אני רוצה שיהיה כתוב על הלייבל שלי, מהי האוכלוסייה שאני הולך לטפל בה, ואיזה בעיה קלינית אני הולך לפתור, ומאוד מאוד חשוב, מה הם יהיו ה-clinical claims שלי, וזאת נקודה בפני עצמה שתכף אני אגע בה. ואני אתחיל דווקא מהטעות של רובנו, כולנו עוברים את זה גם בתור חברות, בתור יועצים, אני ככה, בעצם כל מה שאמרתי בכמה דקות עד עכשיו, אנחנו נמצאים באיזושהי אוטוסטרדה של קודם כל לפתח טכנולוגיה, שגם זה לא מובן מאליו, אני באמת קודם כל מורידה כובע בפני כל חברה שמגיעה לטכנולוגיות כאלו או אחרים, ובאמת כאלו או אחרות, ובאמת נכון, מזה אנחנו מתחילים, יש איזה רעיון מבריק, יש טכנולוגיה, וחושבים איך לבנות את המוצר, ובסופו של דבר זה יכול באמת להיראות כטעות, לא בכוונה כמובן, אבל הטעות היא, כמו שאני בונה את הטכנולוגיה, אני צריך וחייב לבנות גם את הקליניקל סטרטג'י שלי. אז אנחנו פשוט ככה באופן סכמטי, אני שוב חוזרת גם על הטעות כביכול, וגם אני רוצה פה להראות לכם את מפת הדרכים שהיא בעצם א' ב', באמת זה הבסיס, אין פה שום דבר שאני כזה מגזימה או מקצינה, זה א' ב' של כל חברה, כל מוצר רפואי,
שבאמת, נכון, כמו שאמרנו, אנחנו מתחילים מטכנולוגיה. אחרי זה, נכון, אנחנו גם, אהרון הזכיר, נכון, אנחנו באמת, שאלה הבאה או שאלה מקבילה, שואלים את עצמנו על איזה שאלה קלינית אנחנו עונים, אם אנחנו הולכים לפתור בעיה שאף אחד לא פתר, או שאנחנו באמת ככה עולים על הגל של כמה וכמה מוצרים וטכנולוגיות ואנחנו מביאים שיפור, וכבר פה בשני שלבים האלה של יש לנו טכנולוגיה ואנחנו יודעים על איזה שאלה קלינית אנחנו הולכים לענות, אנחנו כבר חייבים להתמקד, באמת להתמקד בדיוק במילה הזאת ולחשוב רגע מה יהיה ה-intended use, ה-intended purpose. נכון שאלה המונחים שכבר לרוב אומרים כן, נכתוב את זה ב-IFU, כשנגיע לזה, אז זהו שלא, כי נכון ש-intended use הוא יכול להשתנות, אפשר להוסיף, אפשר להוריד, אבל אני אומרת בכוונה, אלה הדברים שצריכים להיכנס בשלבים הכי הכי ראשונים, כמו שאני יושב עם הרופאים ובודק את המתחרים, אני כבר צריך לדעת מה יהיה ה-intended use שלי. כמו שגם שוב נאמר בהרצאה הקודמת, אני פשוט חייב לבדוק ולעשות סקר שוק. מה זה שוק? זה גם standard of care. קודם כל זה להבין את הבסיס, איך מטפלים היום, מהם המתחרים שלי, לטוב ולרע, ומפה אני ביחד עם כל הפירמידה הזאת, אני מגיע לשאלה של clinical claims, שזאת, זה תכף יהיה לי שקף בנפרד, אבל אם זה מופיע פה זה באמת א' ב' כמו שאמרתי. דרישות רגולטוריות, גם זה אנחנו פוגשים לא מעט חברות לרוב באמת מחוסר ניסיון הולכים שלב שלב, בוא נפתח טכנולוגיה, בוא נחשוב על איזה ניסוי, ממש במשפטים האלה, בוא נעשה איזה ניסוי קטן, איזה פיילוט של 2, 3, 5, אבל לא, כל הדבר הזה מההתחלה הוא חייב לעבוד ביחד עם דרישות רגולטוריות, וכמובן אני אסביר תכף גם לעומק על מה זה תוכנית קלינית, על מה זה clinical development, שהרבה פעמים מבקשים מאיתנו, המשקיעים, ה-notified bodies, המסמכים למיניהם, יש מין כזה מילה גדולה, clinical development, והרבה פעמים אנחנו לא מבינים, ותכף אני אגע בזה. אז זאת אומרת, מה שרואים פה בשקף הזה, שבאמת אסטרטגיה קלינית היא מפת הדרכים, ממש מנקודת התחלה, מנקודת הרעיון, הטכנולוגיה, אנחנו צריכים לשבת עם כל הצוות שיש לנו, היועצים, ולפתוח את מפת הדרכים הזאת מאלף עד תו, כמו שאמרתי, עד הנקודה שאני מוכר את המוצר שלי, וזה לא סינגל סטאדי, בטח ובטח שלא. ובואו באמת ככה ניגע בארבעת הנקודות האלה שהיו בתחתית הפירמידה, כי הטכנולוגיה אנחנו כולנו מבינים, אנחנו יודעים מצוין על איזה צורך קליני אנחנו עונים, פשוט בואו קצת נרחיב, כי באמת אין לנו יותר מדי זמן, אז ככה ניגע בגדול מאוד. המתחרים שלנו והסטנדרט אוף קר הם בעצם לא המתחרים שלנו, אלא אני רוצה להגיד שהם העוזרים הכי הכי גדולים שלנו, וממש תרשמו את זה במילים האלה. למה? כי למעשה הם כבר עשו את רוב העבודה בשבילנו. מה זה עשו? כן, הם עשו, חלקם קיבלו אישור, חלקם לא קיבלו אישור, עשו ניסויים או לא עשו ניסויים. הניסויים שנעשו, יש לנו את כל הגישה, אם זה ב-Clinical Trial Gov, אם זה בדאטאבייס אירופאים, אם זה באתר של משרד הבריאות, שבכל האתרים האלה אנחנו נכנסים, עושים קצת באמת עבודה, ומוצאים את כל הפרטים על הניסוי שלהם. מה זה כל הפרטים? זה לא רק להגיד, המתחרה הזה עשה 2 מחקרים וקיבל אישור, לא, זה ממש להיכנס לעומק, מה היו ה-end points שלהם, מה היו המתחרים שלהם, או בתוך הניסוי, איזה קבוצות היו. כלומר, הם עשו, תסתכלו על זה ככה, שהם כבר עשו בשבילנו את העבודה. וזה באמת דבר שלא לא מובן מאליו. עכשיו, גם FDA וגם Notified Bodies באירופה, בטח ובטח שהם יושבים להסתכל על מחקר קליני שלנו, הם בדיוק יעשו את אותו דבר, הם יעשו ויסתכלו מה המתחרים עשו, ולפי זה ישאלו שאלות. אז כמו שכתוב פה, sample size, inclusion, exclusion, endpoints, לשבת, לעשות עבודת מחקר, ופשוט להרוויח מזה, ממש ככה, לראות את זה לא כי
מה יש לי להציע, אלא שכבר עשו לי בשבילי את רוב העבודה. כל זה אני מדברת עוד בשלב הפיתוח והתכנון על איזה מחקר ולאיזה כיוון אני הולך. כשדיברתי על clinical claims, אני לא סתם שמה את זה במקום שני, שוב, לא שיש פה איזו היררכיה, אבל 4 הנקודות האלה הן באמת א' ב' שאתם מפתחים אסטרטגיה קלינית. ולא סתם אני שמה את זה על השולחן, נושא של clinical claims, כי לרוב, אני שוב חוזרת, לרוב אנחנו מגיעים לנושא הזה רק כשאנחנו מתקרבים לשוק, כשאני כבר מכין את התיק MDR שלי, כבר עשיתי ניסוי, 2, 3, חלקם הצליחו, חלקם פחות, חלקם אני מסתיר אותם מתחת לשולחן, גם זה בסדר, הכל טוב, ומה שאני אומרת שבאמת לנושא של clinical claims אנחנו מגיעים כשאני מגיע תיק MDR, ואז כזה פותחים טמפלייט ורואים שיש כותרת שאומרת בוא תכתוב מה ה-clinical claims שלך, של המוצר. ובואו נזכור שזה לא הזמן, הזמן לדבר או לחשוב ולנסח לפחות טיוטה של clinical claims היא בהתחלה שאנחנו מתכננים את הניסוי הראשון, כי ה-notified body יסתכל ויעבור על ה-CER שלי בדיוק לפי clinical claims. יש מין גם טבלה כזאת, אני לא אכנס כמובן לפרטים, אבל זה א' ב', יש clinical claim, יש עמודה הבאה, מה בעצם אני אומר, מה בעצם אני מוריד לחץ דם, אני מעלה, משפר גישה ובעמודה השלישית אומרת איך הוכחתי את זה, באיזה מחקר הוכחתי את זה, מה האחוזים שקיבלתי, ועמודה הרביעית אומרת מה נאמר בספרות נכון להיום, או סלש מתחרים. תזכרו, הייתי צריכה לשים את זה פה, אבל אני סומכת עליכם, תזכרו טבלה שהיא בעצם בסך הכל טבלה מאוד מאוד תמימה, אבל זה הדבר העיקרי כמעט ב-Clinical Evaluation Report. מה הקליים שלי? קליני, לא שיווקי, כי גם יש קליימים Clinical Claims ו-Marketing Claims. הרבה פעמים הם הולכים ביחד ותומכים אחד בשני, אבל אנחנו פה מדברים על קליניקה. כל Clinical Claim, אני צריך לכתוב אותו, צריך לכתוב איך בעצם אני בודק את זה, איך הוכחתי את זה במחקר שלי, איזה אחוזים, מספרים, ערכים קיבלתי, ואיך זה משתווה לסטנדרט אוף קר סלש המתחרה שלי. ועכשיו אני בטוחה שאתם מבינים את החשיבות של לחשוב על clinical claim כבר בניסוי, במחקר הראשון שלי, ואני אשאל את עצמי, האם אני מוצר אבחנתי, האם אני טיפולי, האם אני עושה ניטור, האם אני עושה משפר, ואת זה אנחנו כבר מבינים. ככל שהקליים שלי יותר מדויק, כמובן שיש לנו כמה קליימים, ככל שאנחנו יותר מדויקים בלהגיד אותו, ככה אני יותר מדויקת בלבנות את המחקר שלי ולהצליח בו, כי אני יודעת בדיוק מה אני הולכת לחפש. עידה, אני רק מדגישה, 1-2 אחרונות, אז בואי. כן, אנחנו כבר בסוף. נקודה שלישית, באמת כמו שאמרנו, לכל מוצר יש את מפת הדרכים ואת המסלול שלו הרגולטורי, אם אני תרופה, אם אני device, אם אני עוסק בסופטוור או AI כמובן, או IVD, כל אחד מהמוצרים האלה יש לו באמת דרישות אחרות, יש לו באמת מסלול אחר, וגם על זה אני צריך לחשוב מההתחלה, ולפי זה לבנות את הניסוי הקליני, ומה שהבטחתי באמת נקודה אחרונה, גם בנקודת התחלה שאני כן בסך הכל רוצה להצליח בניסוי ראשון, ב-First in Human, אני כבר חייב לפחות על הנייר, אני עם ההנהלה שלי, אתם כחברות, לפתוח איזושהי מפת הדרכים שהיא נקראת Clinical Development ולחשוב על העולם האידיאלי, מה יהיה ניסוי הבא, איזה Clinical Claim אני אוכיח בניסוי יותר גדול, ומה אני הולך להוכיח ב-Post Market Study, ואז הדרך היא הרבה יותר טוב, הרבה יותר ברורה קודם כל, הרבה יותר מדויקת. ועוד ממש דקה, בעצם דיברנו על זה, רק אתם יכולים לצלם, או שמאי את מעבירה להם אחר כך את המצגת, באמת להימנע מ-intended use לא מובן, לא מדויק,
מלהכריז על clinical claims יותר מדי יומרנים, כי כמו שאמרתי לכם, בסופו של דבר אני נמדד על ידי מה אמרתי בקליים ואיך הוכחתי את הדבר הזה, אז באמת להימנע מכל ה-over-claiming וכל מיני כאלה, ולהגדיר את כל מה שדיברנו כמה שיותר מדויק. ושקף אחרון, באמת כל מחקר קליני, אנחנו בונים אותו בשאלה מאוד מאוד מדויקת, אני יודעת בדיוק איזה clinical claim הוא תומך, ואני יודע בדיוק מה יהיה השלב הבא שלי באותו פיתוח קליני של המוצר. ואנחנו חברת המדע, אני חושבת שמאיה הציגה, אבל ממש ממש בגדול, כמו שאמרתי, חברת ייעוץ, להיות לעזרתכם. זהו, תודה רבה לכם, תודה מאיה. תודה רבה רבה. אז אנחנו עוברים להרצאה שלישית ואחרונה, ענבל מיכאלוביץ', ראש תחום הלטק ברשות החדשנות, אחראית על כל פעילות הרשות מול הסקטורים של הבריאות. ענבל, איתנו. אהלן, הלכת. טוב, מקווה שעוד נשאר כוח, אני לא יודעת כמה זמן נשאר. יש. נתחיל, אנחנו נקדיש את החלק האחרון של הוובינר הזה, קצת רקע על מה קורה בתעשיית ההייטק, מדטק, מגמות, אתגרים וגם אפשרויות מימון ממשלתיות. התבקשתי להכין שקף הצגה, אז אני אציג ממש בקצרה. ענבל מיכאלוביץ', הצטרפתי לרשות לפני כ3 חודשים. כמו שמאיה אמרה, אני אמונה על כל הפעילות של הרשות מול סקטורי הבריאות השונים. רלוונטי אליכם זה גם מול המדטק, כל עניין המכשור הרפואי. אני ביולוגית בהכשרתי, עשיתי דוקטורט במכון, ואז טרנזישן אחד לתעשייה, בעיקר בביוטק, בעיקר סביב השקעות והקמה של חברות. פה איתי בוובינר גם יעל מהצוות. יעל, תגידי היי או תציגי את עצמך. אז יעל באמת מנהלת את כל תוכניות הבריאות אצלנו, ואם יהיו שאלות גם לתוכניות שנציג פה וגם אחרי הוובינר, אז יותר מנשמח. הלאה. קצת רקע. עברנו 2-3 לא פשוטות, אולי 6 שנים, אם סופרים מהקורונה, אבל למרות המלחמה ולמרות האקלים הבינלאומי הדי קשוח שאנחנו חווים, ההייטק הישראלי מגלה עמידות ועוצמה, אנחנו רואים את זה גם מבחינת שנת שיא באקזיטים שהיו שנה שעברה, קרוב ל$80 מיליארד. אנחנו, ישראל, מבחינת האבים של השקעות הון סיכון, ממוקמים במקום הרביעי בעולם, מבחינה אבסולוטית של מספרים, של כמה מגייסים, לא יחסי לגודל שלנו, והאמת היא המקום הראשון מחוץ לארצות הברית, וקצת מספרים שנוגעים, שמראים איזשהו נופח על הכלכלה בארץ, אז 2 מספרים מאוד מרשימים, אחד קרוב ל-60% מסך הייצוא במדינה, הוא ייצוא שהוא בעקבות ההייטק, וקרוב ל-20% מה-GDP, מהתוצר הלאומי הגולמי, הוא מההייטק. הלאה. בהמשך לקו הזה, די מדהים לראות גם עלייה בהיקף של היזמות, אני מניחה שיש פה בקהל יזמים ויזמיות, אז ראינו מ-23, תחילת המלחמה ל-25, כמעט הכפלה בהיקפים שראינו לתנופה, ולראשונה בעשור האחרון, אנחנו רואים איזושהי התאוששות בפתיחת הסטארט-אפים. הלאה. לצד זה, יש גם סימנים מדאיגים, אנחנו לא מתעלמים מזה, ופה באמת גם המקום שלנו לתת מענה. אז אם מסתכלים כזה בזום אאוט על הגרף שהראיתי קודם, אז רואים שבעשור האחרון הייתה ירידה של כ-50% במספר הסטארט-אפים. אני
אפרט בהמשך על המענים שאנחנו נותנים, אבל פה גם קרן ההזנק וגם קרן החממות נותנת מענה לדבר הזה. עוד דבר שזיהינו זה ירידה חדה בגיוסים של קרנות. אגב, ירידה שהיא לא הייתה רק בארץ, היא קרתה גם בארצות הברית ובאירופה, אבל בארץ זה היה עוד יותר חד. ואחד המענים שאנחנו עשינו כדי לטרגט את הבעיה הזאת של גיוס קרנות, קרנות זה אלה שאתם תפנו אליהם בסוף גם לגייס את הכסף הפרטי, זה באמת להקים את קרן יוזמה, ששם השקענו ישירות בקרנות דיפ-טק, ודבר נוסף זה שבאמת אנחנו מזהים שהענף הזה, ענף ההייטק, הופך להיות יותר ויותר ריכוזי, רוב ההשקעות הולכות לשני תחומים, גם לסייבר וגם לתוכנה ארגונית, ויתר התחומים נשארים הרבה פעמים בצד. אז אפשר להמשיך. אז שנה שעברה באמת הייתה השנה שהגל של הדיפ-טק תפס, כתגובה לאותה ריכוזיות בהשקעה בתחומים של הסייבר והתוכנה שציינתי קודם, אז באמת הרשות שמה דגש על השקעה בדיפ-טק. אז מה זה דיפ-טק? אפשר לעבור הלאה. אנחנו מדברים פה על טכנולוגיות שמבוססות על מדע עמוק, תשתיות משמעותיות, בדרך כלל זה יהיו טכנולוגיות שדורשות זמן ארוך לפיתוח וגם מימון גבוה, מוטי רגולציה, דיברו פה מספיק על רגולציה בהרצאות הקודמות, וגם בדרך כלל תחומים שהסיכון הטכנולוגי גבוה, לצד זמינות הון שהיא נמוכה. והמטרה שלנו פה זה באמת להוריד את הסיכון של המשקיע הפרטי, כדי ליצור לכם סביבה מימונית כמה שיותר מטיבה. אפשר לדלג, פה רואים שבאמת המדיקל דווייס, שאני מניחה שרוב המשתתפים פה מהתחום, אז באמת הוא אחד מהתחומים בתוך הדיפ-טק, זה ממש דיפ-טק פרסה, גם מבחינת הזמן, שדורש לפיתוח, ההון שדרוש לזה, הרגולציה, כל הדברים שמנינו. הלאה. אם אנחנו מדברים על תמיכה ממשלתית נכונה, אז זו תמיכה שתהיה לפרויקטים טובים, טובים מאוד, חדשניים, פורצי דרך, אבל פרויקטים עם סיכון גבוה, שהמטרה שלנו זה בעצם להוריד את הסיכון למשקיע הפרטי. ופה בגרף הזה רואים באמת את מאוד יפה של הרשות, היא ממש תמונת ראי של ההשקעה של המגזר הפרטי. את המגזר הפרטי רואים פה בירוק, אם מסתכלים על תחום התוכנה והסייבר שציינתי קודם, שבאמת המגזר הפרטי משקיע לא מעט, אז שם זה תחומים שאנחנו פחות משקיעים, רואים את זה בלבן, את ההשקעה שלנו, לצד תחומים אחרים, כמו מכשור רפואי, שהמגזר הפרטי כמעט ולא משקיע, ושם אנחנו נותנים השקעה די גבוהה. הלאה. אז מה בעצם המטרה שלנו, מה המשימה הגדולה שלנו ברשות? אז בסוף הבטם ליין זה באמת לחזק את הכלכלה בארץ, לשמור ולחזק גם את ההייטק הישראלי מול, אנחנו לא בוואקום, כן, מול התחרות שיש בעולם, ואנחנו עושים את זה בכמה vehicles, עם התקציב, סדר גודל של הרשות השנתי, הוא כ2 מיליארד בשנה, אז אנחנו גם עושים השקעות ישירות, בין אם בחברות, בפיתוח של חדשנות טכנולוגית שציינו, וגם השקעות שהן לא ישירות, השקעות שהן דרך השקעה בתשתיות, שיאפשרו את הגלים הבאים של הטכנולוגיות, אם זה קוונטום, אם זה דברים אחרים, ולצד זה אנחנו גם עוסקים כל הזמן בלהבין מה הבעיות הגדולות, מה החסמים שמעכבים עוד יותר פריצה של השוק, עוד יותר פריצה של סטארט-אפים כמו שלכם, בין אם זה ברגולציה, מיסוי, הון אנושי מתאים ועוד. אז אנחנו משקיעים בכל השלבים הטכנולוגיים, מהאקדמיה, יזמים, סטארט-אפים, חברות קטנות גדולות,
ובהרבה מאוד תחומים שרואים פה, לרבות מכשור רפואי. הלאה. זה לגבי תזת ההשקעות שלנו, איך אנחנו מסתכלים. אז התזת השקעות שלנו הולכת ברובה bottom up. זה אומר שאנחנו מקבלים השקעות פסיבית לרשות, אנחנו מסתכלים על כל ההגשות, וזה הדרך שלנו בעצם לוודא שאנחנו קשובים למהלכים טבעיים שקורים בשוק. לצד זה יש תחומים שאנחנו נרצה באופן אקטיבי לחפש להם פתרונות טופ דאון, בין אם זה בשיחות שלנו איתכם, בין אם זה בשיחות שלנו עם המשרדים השונים, כמו משרד הבריאות, ובגדול, כשאנחנו בוחנים טכנולוגיות או תשתיות להשקעה, מה שעומד לנגד עינינו, מעבר לחדשנות פורצת הדרך, זה גם אפליקטיביות או פנייה לא רק לשוק בארץ, זאת אומרת שאתם מפתחים את המוצר שלכם, אם זה משהו שעונה על צורך מאוד מאוד ספציפי בארץ, זה כנראה משהו שאנחנו לא ניקח בו חלק, אנחנו רוצים לראות איזושהי אפליקטיביות לשוק גדול, משמעותי, אם זה ארצות הברית, אירופה וכדומה, שוב, כדי באמת להשפיע על הכלכלה פה, וגם אנחנו מסתכלים על גובה הסבב שאתם מתכננים לצאת איתו, אנחנו בדרך כלל נצטרף לסבבים שמאפשרים להגיע ל-fundable milestone הבא. זאת אומרת, אם אתם מגייסים אפילו פחות, אבל זה לא יביא אתכם לאבן דרך המשמעותית הבאה, זה בדרך כלל אותם שלדים שדיברו קודמיי פה, של חברות שבסוף לא ימשיכו הלאה. אפשר להמשיך. מה העקרונות שלנו? אז בגדול חשוב לדעת שאנחנו לא לוקחים חלק בבעלות של החברה שלכם, אין לנו זכויות, אחוזים ברעיון, בחברה, הכסף שאנחנו נותנים הוא מענק, אם אתם נכשלים לא מחזירים, אם אתם מצליחים, אתם מחזירים חלק מההכנסות העתידיות של המיזם עד להחזרת המענק. עוד עיקרון סופר חשוב זה עניין המאצ'ינג. אנחנו בדרך כלל נותנים איזשהו אחוז מסוים ואנחנו מצפים למאצ'ינג מהשוק הפרטי, אני ארחיב על זה עוד דקה, והסיבה לזה זה שתי סיבות עיקריות. אחד, זה באמת שוב לוודא שתהיה השקעת המשך לחברה, או לפחות סיכוי גבוה להשקעת המשך, ובאמת גם לוודא שיש צורך אמיתי בשוק הפרטי. הלאה. מבחינת הכלים שיש לנו ברשות, אז יש היום כ10 קרנות שונות, ובגדול אפשר כזה לחתוך את זה להשקעות ישירות ששוחחנו עליהן, והשקעות עקיפות. אני לא אגע פה בכל אחת מהקרנות, אבל מי שבאמת מעוניין, אנחנו סופר נשמח להמשיך את השיחה הזאת הלאה. אחת הקרנות, יש כמה קרנות פה שהן יותר רלוונטיות אליכם, למרות שבכל אחת מפה כמעט אפשר לקחת חלק. אחד זה קרן ההזנק, 2 זה קרן החממות, שתדעו שאתם יכולים כאילו להיות חלק מחממה, אולי חלקכם חלק מחממות, וגם כשאתם מחפשים השקעות, אז שוב, אז קרן היוזמה, אנחנו השקענו בקרנות דיפ-טק, שזה קרנות שבאמת מתמחות, חלק מהקרנות שם מתמחות ממש במדיקל דווייס, ואתם מוזמנים לפנות אליהם. אז איזה מבט אולי זום אין על קרן ההזנק, שזה באמת הלחם וחמאה של הרשות. אז זה קצת שינה הכיוון בשנה, שנתיים האחרונות, זה נקרא אז קרן המופלה, הוותיקים שפה, והשינוי העיקרי זה באמת שאנחנו נותנים פה ודאות יותר גדולה לחברות, יודעים מראש כמה מקבלים, לכמה זמן, אם זה בתנופה, שזה ממש בשלב הרעיון, בהתחלה, אנחנו שמים עד 80%, שזה אומר עד 200,000 שקלים, אם זה בפרסיד, אז אנחנו נשים עד 60%, זה עד 1.5 מיליון, אתם שמים לב, ככל שמתקדמים בשלבים של החברה, בעצם הסיכון שלכם יורד, ואנחנו לוקחים חלק קטן יותר, בסיר כבר ניקח עד 50%, כ5 מיליון,
ובסיריוס A 30%, שזה עד 15 מיליון. חשוב לציין שחלק מהמספרים פה עשויים לגדול לטובתכם ממש ממש בקרוב. עוד נקודה ששווה ככה לדעת, אם אנחנו מדברים על קרן ההזנק, אז קרוב ל-50% מכל קרן ההזנק, מכל התחומים השונים שהרשות משקיעה בהם, זה בתחומי ה-health tech, ששם הרוב גם ב-medical device, אז באמת כדאי לכם להגיש. ואם הם מסתכלים בזום אאוט יותר, אז מבחינת כל התקציב של הרשות, שאמרנו שזה סדר גודל של 2 מיליארד בשנה, אז התחום שלנו לוקח כ-30% מכלל ההשקעות של הרשות, שזה לא מעט. הלאה? מה היה עוד איזה קליק? חושבת שאם מפאת הזמן נדלג, אבל באמת אם אני מתייחסת רגע קודם לקרן ההזנק שציינתי, יש שם כ-60 חברות, רובם אגב מדטק, ובאופן עקיף מבחינת הקרנות דיפטק, אז יש 2 קרנות דיפטק שהשקענו בהן, שהן באמת dedicated לתחום שלכם. זהו, אולי קצת לתת איזה טעימה ממה הלאה. אנחנו בקרוב נצא עם מיזמים משני מציאות. הוצאנו RFI, לשמוע רעיונות מכם. ממש על קצה המזלג להסביר מה זה מיזם משנה מציאות, אז בדרך כלל אנחנו מדברים על שוק שהוא פועל באופן מסורתי, ואם רוצים לשנות אותו זה דורש כמה דברים, גם שיתוף פעולה בין כמה טכנולוגיות שונות, נגיד הטכנולוגיות שיש פה בקהל, איזשהו שינוי רגולטורי מהותי ואימפקט בינלאומי. זהו, נראה לי בזה נסיים. אנחנו נשמח לקחת שאלות גם אופליין, למי שמתעניין גם בקרן ההזנק שציינתי מבחינת השקעה לחברה שלכם, אם אתם בשלב רעיון, אז תרגישו חופשי לפנות אלינו, גם אליי וגם אל יעל שנמצאת פה איתנו. תודה. תודה רבה ענבל, תודה לכל המרצים. רגע, אני מורידה את השיתוף. אז אני מזכירה, האירוע הזה הוא אירוע שלישי שלנו השנה, אנחנו בסדרת וובינארים להנגיש מידע לסטארט-אפים בתחום המדיקל והמדיקל דיווייס, ומי שרוצה להמשיך לעקוב, במצגת שלי הוצגו פרטי הקשר, אני אשלח לכם במייל עם לינק להקלטה שנעלה, מוזמנים לפנות וליצור קשר. תודה רבה. אני רגע בודקת, לא ראיתי, רגע, היו שאלות, מדברים על השקעות, הכוונה למענקים, נכון? כלומר, אם כן. גייסנו 50,000, כן. נוכל לקבל 200. זה ענבל. כן, זה לגמרי מענקים, אנחנו לא לוקחים אקוויטי, לא לוקחים אחוזים בחברה. טוב, תודה רבה. המון תודות לכולם. להתראות. ביי.